חובה למתוח קו אדום בין הון לשלטון, אומר מבקר המדינה, ומשגר ביקורת חסרת תקדים לעבר ישראל אחת, ובעיקר לעברם של עורך הדין יצחק הרצוג, היום מזכיר הממשלה, וטל זילברשטיין, מנהל הקמפיין של ישראל אחת לבחירת ברק לראשות הממשלה. המבקר מדבר על נקודת המפגש שבין כסף לפוליטיקה, ועל סכנה מוחשית שגורמים פליליים יחפשו את דרכם באמצעות הונם למערכות השלטון. ולא, המבקר אינו מתכוון לעמותה כמו ברק לראשות הממשלה שפעלה באופן גלוי, אלא לעמותות אחרות שהיו בעצם נתיב להעברת כספים, מיליוני שקלים, למימון מערכת הבחירות של ברק. ועל העמותות האלה, אומר המבקר, זו פגיעה קשה בשלטון החוק וביסוד חשוב של חיינו הדמוקרטיים. חלקם של הממצאים קשים וחמורים. וכאן חושף המבקר לראשונה את מה שהוא מגדיר השיטה שלפיה הוזרמו מאות אלפי שקלים ואף מיליוני שקלים לגופים שפעלו לבחירת ברק. מיליונר בשם אוקטב בוטנר המתגורר בשוויץ ממנה את עורך דינו ואיש אמונו יצחק הרצוג למנהל חשבונותיו בישראל. בוטנר הולך לעולמו ומתיר קרנות רבות ברחבי העולם במקומות הנחשבים מקלטי מס. בראש הקרנות האלה קרן קמליה ובה מיליוני דולרים. יצחק הרצוג, יועצו המיוחד של ברק, מעביר כספים מן הקרן הזאת לעמותות השונות, והכל בסודיות מלאה. מתברר כי הרצוג מגייס כסף גם ממקורות נוספים. הוא השדכן המביא את התורמים, והוא גם שמצליח לגייס כספים מן הקרן הקנדית, עוד מקור מימון לעמותות.